איציק הוא חברי בעלי ואבי ילדיי. בקרוב נחגוג 50 שנות נישואים. את סיפור קורותיו שמעתי פעמים רבות. בכל פעם שאני שומעת מפיו את אשר עבר עליו בילדותו, אני מתפעלת מחדש מעוז רוחו ומחוכמתו. פעם אחר פעם התמודד איציק עם מצבים מסכני חיים, ובתושייה רבה הציל את עצמו. אני צריך להיות פה. שלום לכולם. אני איש עדות, קוראים לי יצחק, החבר'ה קוראים לי איציק. לפעמים, כשהייתי חופשי, אז טיילתי במחנה והתקרבתי למגדל השמירה של האוקראיני ששומר על המחנה, ואני מסתכל עליו ואני חושב לעצמי, הלוואי, הלוואי ויבוא טנק רוסי, יפיל את המגדל ונהיה חופשיים. מחשבות של ילד. ומרחוק שמעתי את השירה של האיכרים הפולנים שחרשו את השדות, עבדו בשדות, והציפורים עפו. ואמרתי לעצמי, הלוואי והייתי ציפור והייתי עף מפה. הלוואי ולא הייתי יהודי והייתי עובד בשדות. זו הייתה הרגשה שלי. הלוואי והייתי חופשי, אבל לא הייתי חופשי. עדיין כשהייתי באותו מחנה שסיפרתי על המגדל השמירה, מחנה העבודה הזה, אז ראיתי מרחוק ילדים גרמנים משחקים, משחקים את המשחקים שלהם. זה היו ילדים של מפקדי האס-אס, של המפקדים של האס-אס שהיו במחנה. והם, היו להם חיים נורמליים לילדים האלה. שיחקו ועשו ספורט ושיחקו כל מיני משחקים. וגם כן, הסתכלתי עליהם בקנאה כל כך, ושאלתי את עצמי, מדוע להם מגיע החופש ולי לא מגיע החופש? מדוע אני כילד אסיר והם ילדים חופשיים? הוא לחם את מלחמת הקיום היומיומית על מנת לשרוד. ואם הפעיל את כל הכוחות, הסבל הפיזיים והנפשיים שלו, על מנת לראות את קיצו של הצורר ולספר לדורות הבאים את אשר ראו עיניו. מר יצחק רייכנבאום ידליק משואה לזכר אחיו אדוארד, שנרצח בהמבורג באפריל 45 יחד עם 19 ילדים נוספים, לאחר שבוצעו בהם ניסויים רפואיים אכזריים. לזכר אביו ארנסט, אשר נרצח בצעדות המוות. יצחק רואה עצמו שייך לדור אחרון לשיעבוד וראשון לגאולה. יצחק משמש דוגמה ומופת לגבורתם הפיזית והרוחנית של הילדים בשואה ובמאבקם בנאצים.
הסיפור הזה אני תמיד מספר. מגלייביץ הלכנו כמה קילומטרים לתחנת הרכבת בגלייביץ. אני עובר, אנחנו עוברים בעיר, עיר נורמלית, כן? מחלקים חלב, עגלון, עגלה עם חלב, מחלקים. ואני רואה פתאום, חיים נמשכים. ואותנו מצעידים. ואני רוצה לספר על ההליכה, על הצעדה הזאת ממחנה בלגלייביץ לתחנת הרכבת. אני הולך, ואנחנו מוביל אותם באמצע הכביש, ועל המדרכה, במקביל לי, הולכת ילדה עם צמות, גרמניה. והיא לא עוזבת אותי, לא עוזבת אותי עד שהגענו לתחנת הרכבת. אני מסתכל בעיניים שלה, והיא מסתכלת בעיניים שלי. כאילו שהיא שואלת, מה רוצים הילד הזה? מה מובילים את הילד הזה? יותר מכל כובש אותי כל פעם מחדש התיאור של הילד הערני והרגיש, אשר לאחר השחרור טייל ברחבי הטבע ושתה את החופש. החופש שהיה כה חסר לו במשך שנים, ואליו כה השתוקק וקמה. מה אני עשיתי בהרשיק? כשהייתי באותו מחנה של שדה תעופה, כל יום הלכתי. בזמן שילדים יותר גדולים, הייתי בין הצעירים, השתדלו, עסקו בגניבות אוכל מאמריקאים, כן? אני הלכתי כל יום לטייל בטבע. החופש כל כך חסר לי. אז זה לא אכפת לי שהאחרים גולבים את האוכל מאמריקאים. הטבע, זה חודש מים, כל כך יפה. שש שנים הייתי סגור בגטה או בגטו, מחנה עבודה ובמחנות השמדה. אז זה מה שנתן לי את הפוש ללכת לטבע ולפלגי מים. וזה כל כך... אין לכם לתאר, זה פשוט אחרי סגר של שש שנים, פתאום אני התפרצתי כלפי הטבע. תת-אלוף הרצל הללי, קצין מילואים בצבא ההגנה לישראל, ניצב כאן היום במדים, במחנה ההשמדה הארור, אושוויץ בירקנאו, כשדגלי ישראל מונפים, יחד עם עשרות רבות של חיילי צה"ל, מפקדי עדים במדים, לעולם לא עוד נהיה חסרי אונים וחסרי ישע, הזועקים לחסדי העולם. אדוני, עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. עם ישראל חי. ברוך אתה אדוני, נותן התורה. אמן. התחושה שלי שחרור, שאני היהודי האחרון שנשאר בחיים. כל המשפחה שלי אינה כבר, והייתי שיקור חופש, הייתי פשוט... אמרתי לעצמי, אני הצלחתי, אני חי.